דימונה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן והצופים בבית. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש דימונה, קודם כל באופן אישי השיעור הזה הוא מרגש בשבילי, לא מסיבה אחת, יש כמה וכמה סיבות. אנחנו כולנו היום נפגשנו לשיעור תורה שהוא לעילוי נשמתם של שני אנשים שהם מאוד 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 יקרים לאחד לילדים, לנכדים, וגם השני לאישה, לילדים. שיעור שכולו כולו כאן לעילוי נשמתם של הבעל, ש איך אמרה לי האלמנה לעוזרים שלי, שזו עבודה קשה שאין כדוגמתה, כי זה לא רק לאבד בעל, זה לאבד בן אדם גדול, אדם טוב, בעל חסד. ואיך אמרה לי סיוון, שבאמת היא אישה יקרה, אמרה לי, זה לא רק לאבד אבא, איבדתי את החבר הכי טוב שלי, מה ששום באופן שלה הפרטי, מה שאף גבר בעולם לא יכל לשמח אותה, או אף אחד בעולם לא יכול לשמח אותה כמו האבא הזה שכבר לא קיים בחיים שלה. אז באמת בערב כזה שכולו עם כאלה אמוציות של דמעות, כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתם של לואיס בן קולט, האבא של סיוון, ולעילוי נשמתו של הבעל, האבא יואל שלום בן אליזה, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, רגע לפני שאני אגע בשני נקודות שאותם הכנתי פה הערב לדימונה, רגע אחרי שיעורים שדרשתי באילת, באמת שיעור מאוד מאוד חשוב שדרשתי אתמול, אחד השיעורים הארוכים שלי, וגם באמת מוצלחים שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי בעיר הדרומית לתת שם. היום אני רוצה לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב, אפילו שני נושאים. אבל אני חייב להקדים לכם משהו. יש באורחות צדיקים שער שנקרא השער השמיני, שער האכזריות. אז הרבה אנשים פונים אליי, אפילו גם מתלוננים שהם יבריא אותם, כנראה שהם פגומים בנפש. הם מתלוננים שלפעמים השיעורים שלי הם מקטרגים, או שיעורים ש מדברים על הרבה סור מרע, ואני רוצה להגיד לכם שאחד, אני לא סופר אותם, שתיים, אני מרחם עליהם, שלוש, יש עוד הרבה רבנים שבעים פנים לתורה, יש הרבה שמדברים על שהעולם כולו יפה וטוב וכולם צדיקים, אבל אני לא כך דורש בדרשותיי. אני אתן לכם דוגמה. שבוע שעבר דרשתי בעיר שנקראת חצור הגלילית. אפילו בצחוק התחלתי ערב טוב חצור הפלילית. והדרשה שלי הייתה על לא נושא אחד, אלא שלושה נושאים. הנושא המרכזי שבו דרשתי היה כעס, קנאה ואלימות. טענתי טענה שאני לא רק מושפע מחדשות כמו רובכם, אני גם מושפע מהמקומות שבהם אני מבקר, כמו בתי חולים או בתי אבלים. ובמקומות שאני מבקר זה מקומות מאוד קשים. הם לא מקומות של בילויים וצחוקים ודחקות, הם מקומות שאנשים שם נגמרו להם החיים. ושאני שומע מה הסיבה שבגללה פה הם נמצאים, אז רוב הסיבות זה תת מוסר וערכים, שהביאו אותנו לשבת בסוכות אבלים, לשבת בבתי חולים, לבקר במקומות הזויים. למה? כי אנחנו הפכנו להיות כסנים, רתחנים, פשוגעים, בלי ערכים, רבים בכבישים, דוקרים, רומסים, דברים לשון הרע, שום דבר כבר לא נשאר לנו טוב, וברוך השם היו שם לא פחות מכאן, מאות אנשים. בן פורת יוסף, באמת, באמת, בלי עין הרע, כל אחד שיצאתי מהשיעור אמר לי, הרב, השיעור בול עליי. הרב, ההורים שלי גרושים, ואבא שלי ככה איתי, ואמא שלי ככה איתי. וההורים שלי נשואים, וכל יום הבית רבים, ועשו אותי מה? לא שמעתי על הכעס, כל אחד אמר, אני כעסן, אני רתחן, וואי כמה זה בשבילי. הרב, דיברת עליי. באמת,
90% מהקהל, נשארתי איתו עוד שעה כדי לשמוע כמה השיעור הזה היטיב איתו והיה עליו. אמרתי, תראו כמה כיף וטוב עשה השיעור הזה, רק מה, חבל על אלה שלא זכו לעבוד השיעור. ככה אמרתי. חבל על אלה שיוצאים למועדונים או לפאבים, הולכים למקומות של לא מקומות, לא תורה, לא מעשים טובים, לא ערכים. חבל שהם לא גם היו כאן, היו מרוויחים שיעור לחיים. אבל לא דמיינתי לעצמי בחיים, סיוון צדיקה, שאני אצא משם, ואחרי כמה שעות אני אשמע את מה ששמעתי. אז באמת שהתפזרו מאות האנשים בחצור הגלילית, גם אני התפזרתי לכיוון איפה ששם באותו ערב ישנתי. בבוקר אני מקבל הודעה שהייתה תקרית בחצור הגלילית. לא רק תקרית, תקרית מאוד קשה, שבסופה היא נגמרה במקום של צדיק, חוני המעגל. ושם יהודי דקר יהודי בלב. על איזשהו מילה שנזרק, אין לי מושג, לא מעורה בפרטים, אבל מילה פה, מילה שם, לא יודע לאן זה הגיע, עד שבחוני המעגל, בקברו של הצדיק, יהודי דקר יהודי בלב. המצב שלו כרגע אנוש בבית חולים. אני היום כאן איתכם, הוזמנתי לשם לשיעור לרפואתו, בגלל שבאתי מאלת, אז רבי אברהם הצדיק שלנו, הוא זה שנסע לדרוש בחצור, ברגעים אלה שאני דורש מולכם, הוא בעוד 20 דקות מתחיל שם דרשה על מה שקורה בדור שלנו. ולמה אני בעצם מספר לכם את זה? יש כאלה שאולי יחלקו עליי, שאנחנו בדור אגום וקשה, בדור מתונף, זנותי, חשוך, תת מוסרי, ומי שלא חולק עליי בנושא הזה, אז מוזמן להישאר בשיעור הזה. כי השיעור הזה זה לכל מי שמבין שאנחנו בעם ישראל ובעולם כולו עוברים ימים חשוכים. וגם אם לא תסכימו איתי, או חלקכם חלק יסכים איתי, אני אומר לכם, אנחנו עוברים ימים חשוכים. גם אם אצלכם בבית האור מאיר, והאור דולק, והכל בסדר, אני כמעט לא מכיר בית שהאור האמיתי בו נמצא בו. גם שיש חשמל, ברוך השם, הרבה אנשים חיים עם אור כבוי בנפש ובנשמה. והשיעור הזה לפחות הוא מתנה לאלה שחווים, במיוחד כמו שני המשפחות שנמצאות כאן, שאיבדו את היקר להם מכל, את האחי יקרים, בין אם זה אבא, בין אם זה בעל, בין אם זה סבא, בין אם זה חבר ואח. שהשיעור הזה יהיה לכולנו, כדי שאנחנו בדור של העקב, בדור הכי נמוך, הכי שפל, שנדע איך להחזיק את עצמנו ולשמור על עצמנו, להיות בדור כזה חולה, עדיין שפוי. אז שהשיעור הזה יהיה לרפואתם של כל הקהל שנמצא כאן וצופה בבית, אמן ואמן. אומרת התורה, אדם בשברון לב, אדם שיש לו צרות, אדם שליבו נשבר, אדם שנופל למר השחורה, אומרת התורה, אומר בעל המסילת ישרים רבי משה חיים לוצאטו, אומר עליו שאותו אדם הוא האדם השפל ביותר בעולם, הוא האדם המסכן ביותר בעולם. אדם שעכשיו, שתבינו, אדם שיש לו שמחה, יש לו כוח, יש לו חשק. כך אדם שמח, אבל חלש בגוף, והוא שמח, יש לו כוח להרים בטונים. למה? השמחה היא זו שמביאה כוחות לאדם להתמודד. במטאפורה הגשמית אנחנו מבינים את זה. אדם שמח מרוב השמחה יכול להרים איזה מישהו כבד. פתאום אתה רואה ילדה קטנה בת 10, יש לה שמחה, מרוב שהיא שמחה ומתלהבת, היא באה להרים את אמא שלה או את אח שלה ששוקל 75 קילו בקלות. אתה אומר, איך זה יכול להיות? אומר המסילת ישרים, אדם שמח, יש לו כוח, שבזמן השמחה שלו הוא מתעלה על הכוח שניתן לו מבריאתו בעולם. זאת אומרת, ניתן לו כוח X, והוא יכול להכפיל אותו בזמן שהוא בשמחה. זה אומר המסילת ישרים. אומר, אך אדם שנמצא בעצב, אפילו חזק הוא בגופו כשמשון הגיבור,
אדם שיש לו עצב, אפילו הוא תותח עם שרירים, אין לו כוח אפילו להרים עצמו ממיטתו. אדם שנכנס לעצבות, הוא לא יכול אפילו להרים את עצמו, לא רק שהוא לא יכול. עכשיו, דקה לפני הוא יכל להרים משקולות של 300 קילו. עכשיו הוא נפל לעצבות, הוא לא יכול להרים את עצמו. לכן אומר המסילת ישרים, אין אדם יותר מתוסכל, אין אדם יותר מבולבל, אין אדם יותר מסכן, מזה שמתוסכל ומבולבל ונמצא בעצבות. זה האדם הכי מסכן, הכי חלש, אפילו רוח קטנה מעיפה אותו. שוברת אותו. ולצערי אנחנו נמצאים בדור כזה, שכל דבר קטן מזיז אותנו, כל דבר קטן שובר אותנו, כל דבר קטן מפיל אותנו, כל דבר קטן מאפלק אותנו לגמרי, כל דבר קטן מוציא אותנו מדעתנו, משבש אותנו, משבש את חיינו, את יומנו, את החיים שלנו, את הדרך שלנו. ולכן השיעור הזה אומר המסילת ישרים, וידע אותו אדם שמרגיש באותו רגע, כך אומר המסילת ישרים, אומר הרגשתו בפנימיות נפשו היא שמוזנח הוא משמיים. כאילו משמיים לא שומרים עליו. כאילו אף אחד לא רוצה אותו. ויתרו עליי. יש לי בחור, יש לו הכל. אבל יש לו אישה רעה מאוד. הוא אומר לי, בורא עולם שונא אותי. אני אומר לו, למה? הוא אומר, דקה אתה תתחלף איתי. אני מבטיח לך שאתה תהיה מוכן לגור. איפה הבדואים גרים בדרך לדימונה? אתה תהיה מוכן לגור שם ולא בבילה שלי. כי בבילה שלי מה שאני עובר עדיף להיות כלב במלונה. אנשים יש להם הכל בדור הזה. ואין להם שום דבר. היה לנו דור של מלונות ובתים עם גג של קש שיורד גשם. אין רעפים או איתום, יריות בטומניות, 6 מילימטר, 8, זפת. יורד גשם, כל הבית גשם. ואנשים היו שמחים. היום לא ירד לו טיפה בבית. אבל מה שירד לו טיפה מהפנים, הוא רק דומע ובוכה כל לילה. ממה שהוא עובר בבית. לכן אומר המסילת ישרים, אשרי האיש אשר בדור של חולשה ועקב, זה הדור שלנו, דור של חלשים, דור של ירידת הדורות, דור של עקב, דור של המקום הכי תמה, הרגע הכי קשה, אשרי האיש אשר בדור הזה מלמד אמונה ושמחה בני אדם. כמה צריך בדור הזה ללמוד על אמונה ועל שמחה? כי כל המומים מעבירה האמונה והשמחה שבאדם, אפילו מאבד מקרוביו את היקרים לו ביותר. אדם יכול לאבד את הכי יקרים לו. ואם יש לו אמונה ושמחה, הוא יכול לשרוד את זה. אם אין לו, הוא מתאבד, הוא משתגע, הוא מתחרפן, הוא לא נשאר. אומר המסילת ישרים, אתה רוצה להחזיק בדור הזה? זה דור גמור. זה דור שבור. אני בדימונה פעם רביעית, בחצי שנה האחרונה, מגיע רק לדרשות של ילדים יתומים, מתי הייתי פה פעם אחרונה, הזוג הזה שבאמצע הכביש דרסו אותם, נהג אחד אגד. חודשיים בערך. לפני זה הילד הזה פה שאני כבר פעם רביעית נמצא פה בחצי שנה, איזה חצי שנה? בשלושה חודשים האחרונים, פעם רביעית רק מהעבדה של לראות יתומים מול העיניים. אתם יודעים איזה קשה זה? אתה יודע מה זה לראות ילדים יתומים מול העיניים? מה זה לראות ילדים שיכנסו יום אחד לחופה ואין שם אבא או אמא? אני שבוע שעבר הייתי עם הבן שלי בחתונה בנתניה. אתם יודעים מה זה לראות ילדה נכנסת לחופה שאין לה אמא שתלווה אותה? איך היא הייתה? עם הראש למטה. ילדה בדרך לחופה. הילדה בדרך להיכנס ליום הכי מקודש והכי שמח שלה. והראש שלה היה על הרצפה והעיניים לא הפסיקו לרדת לה. ואתה פוגש אותם יום יום, אתה פוגש את הצרות האלה יום יום, ואתה שואל את עצמך, איך אני, עזוב אני, איך זה שעובר את זה יעבור את זה? אומר המסילת ישרים, שילמד אמונה ועל השמחה, שהמעלה הזאת תחזק אותו, אפילו בימים הכי שחורים שלו וקשים שלו. אנחנו עכשיו חגגנו את ט"ו בשבט. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות, ואני שואל אתכם שאלה, הרי אתם אנשים לא פסיכופטים, אתם אנשים נורמליים. איזה חג היה בט"ו בשבט? איזה חג? ראיתם
פירות על העצים? הרי עד לפני כמה ימים ושבועות עוד היו פירות על העצים. כבר הם כולם נשרו ונפלו, נרכבו, מי שלא כתב בזמן. עכשיו בימים האלה, העצים הכי יבשים בעולם. אם תצאו החוצה ותראו את עצי האילן, הם במצב הכי יבש בעולם. הם במצב שאין עליהם טיפה צבע, שחור, אפור, כלום. ועכשיו אנחנו חוגגים? זו שאלה ששואלים רבותינו. תחגוג אותם שהם מבושלים, שהם מוכנים, שהם מתחילים לבוא. אתה יודע מה, תחגוג אז, למה עכשיו אתה חוגג? תבינו, ט"ו בשבט זה הזמן שהעץ הכי יבש, רקוב, גמור, שחור בשנה. אז למה עכשיו אתה חוגג ט"ו בשבט? אומרים רבותינו שיהודי זה דרך העולם שלו לחגוג. מתי הוא חוגג? בשיא החושך. למה? כי זה סימן שהאור הולך להתקרב. יהודי יכול להתחיל לחגוג רק כשהוא הכי למטה. כשאתה הכי למטה, זה אומר שעכשיו מלמטה תעשה חג, אחרי שתעשה חג תצא החוצה, לא תבין על מה חגגת, ייקח לך קצת זמן, אבל תבין שבזכות החג שחגגת בחושך הולך להיות לך אור. הפירות בדרך. לכן אדם שנמצא בחושך, נמצא ברדת שחת, נמצא ממעמקים, דווקא שם קראתיך השם. דווקא שם תקרא לאבא, דווקא שם תאמין. אני עכשיו במקום הכי, הכי, הכי נמוך. איך אמר לי מישהו? הדולר לא יכול לרדת יותר מ-3.19. אמרתי לו, אתה בטוח? הוא אומר, אם ירד אני אגיד לך. יום אחרי 3.18, הוא אומר לי, מפה זה כבר לא יכול לרדת. זאת אומרת, מה הוא מאמין? שאם אנחנו הכי נמוך, מה יקרה מחר? יעלה! ככה זה היהודי, עכשיו שהוא למטה, שידע, מהלמטה הזה אני יכול רק לעלות, אבל באיזה תנאי? שתאמין. עכשיו קראנו בשבת האחרונה, אז ישיר משה, מה הוא שר? את השירה הזאת. אומר המדרש שמשה רבנו לא היה מדבר עם עם ישראל, משה רבנו היה מדבר איתם מתוך שירה. תמיד היה שר. למה? למה? מרים אותם, כן. אבל למה משה רבנו היה שר שהיה מדבר איתם? היה בשמחה מדבר איתם. מתוך, גם שהיה כועס, היה שר להם. שיר לא נשכח, אתה אומר. אבל למה בשירה? הרי שירה זו שמחה. לתת למי כוח? אומרת הגמרא, משה רבנו היה כבד פה וכבד לשון. היה מגמגם. בשביל להתחיל לדבר עם בן אדם, אם משה היה מתחיל לדבר, הוא היה צריך לדבר כל מילה כמה דקות. בשביל לדבר איתם שטף קצף, מה צריך לעשות? כי כל זמר ששר אפילו מגמגם, שהוא שר, הוא מפסיק לגמגם. מפה לומדים שאדם בשמחה, גם מומים של גמגומים, אין בו. אתם יודעים, סיפרתי את זה לבן שלי הקטן היום, שלפני כמה שנים, אך, הבעיל ילדה. היא יצאה מהבית, ועלתה במדרגות, ואיך שהיא יצאה מהבניין, אז הוא מאחור הבא ועשה לה, בא! והיא נבעלה, ובכתה הבאה לאמא שלה, ואומרת לאמא שלה, אם. 19 שנה. מגיל 11 עד גיל 30 היא לא הפסיקה לגמגם מבעלה. אדם בבעלה, כל המומים, כל הבעיות נכנסות בו. אז איך פותרים את זה, אומר המסילת ישרים? אומרים חז"ל, ידע אדם, תראו כמה חוכמה יש אצל חז"ל רבותינו, ידע אדם שאת כל המומים בעולם יכול לתקן על ידי אמונה ושמחה. שידע, ככתוב, כי ישב בחושך, השם אור לי. כל הזמן שאתה מרגיש חשוך, תבוא לבית המדרש. כל הזמן שאתה מרגיש נפול, תדליקו שיעור תורה. כל הזמן שאתם מרגישים למטה, תעלו את עצמכם, איך? תעברו לזה דרשה. אדם עכשיו בדיכאון, לא עלינו. שומע מוזיקה שמזכירה לו, לצורך העניין, סיוון עכשיו, מתוך 24 שעות, 23 שעות, אבא. גם מתוך השינה, אבא.
מה התורה דורשת ממך? מה התורה דורשת מהאלמנה הזאת? לא לשמוע שירים שמזכירים לה את בעלה. אם זה מצער אותה, לא לשמוע. אם יש שיר שעושים לך צער לגבי אבא שלך, לא לשמוע. אם יש מקום שהלכת וזה מזכיר לך את אבא שלך, כמה אבא טוב הוא היה, אין בעיה. איזה בעל טוב הוא היה, אין בעיה. איזה אבא מקסים יש היה פה, וואו, אין בעיה. אבל אם זה מפיל אותך לצער, לא לראות, לא להיות, לא לשמוע, לא להתקרב. למה? התורה אוסרת על בני אדם להיות בצער. למה אוסרת עלינו להיות בצער? כי אם תפלי לצער, אדם הכי חזק בעולם הופך להיות החלש ביותר. אתם יודעים איך קוראים לאדם בצער בתורה, בלשון הגמרא? שוטה שחר. רבי נחמן קורא לאנשים שנופלים לעצבות, שוטי שחר. מי שנופל לעצבות זה כמו שיקור. למה? כי מי שנופל לעצבות הופך להיות אדם שיקור. מה אדם שיקור? חלש, מתנדנד, חלש כוח, אין לו דעת, פולט שטויות, אומר שטויות, לא בא לו, כן בא לו, בא לו, לא יודע. תראה אדם מסתול, הכי חזק, בא לתת לך סלואו מושן, דבר איתך, מה אמרת? פגר. אתה בא אליו אחד מסתול, שומע, אני אפרק אותך, אתה תפרק אותי, עד שהוא עושה 4 דקות, אתה עושה לו פה, הוא נופל. ושרירי מר עולם. אומרים רבותינו, אדם עצוב זה אדם שיקור. הכי חלש בעולם. קהל קדוש, דימונה. אני רוצה בחלק הזה של השיעור הראשון, קודם כל לדבר לאנשים שעוברים חושך. שתדעו לכם, רק מהחושך רואים אור. תזכרו את זה כל החיים. לא מתחילה זריחה לבוא לעולם עד שבעלות השחר אנחנו לא מגיעים לשיא החשיכה שיש לנו במקום. שיא החשיכה מגיע, השיא של החשיכה עובר רק מתי שיש את השמש שהיא זורחת. כל הלילה אין חשיכה כמו ברגע לפני עלות השחר. כדי שלמד אותך, לפני זריחה חייבת להיות שקיעה וחושך גדול מאוד. שתדעו לכם, אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי, אני רוצה שתדעו את זה גם אתם דימונה. לפעמים אדם מרגיש שעובר עליו וחרב עליו העולם. וביום שכולם, הכל זורח להם ואור להם, הם עוברים חושך. אבל שתדעו לכם, החושך הזה יש בו את הברכה הכי גדולה. בכל מקום בתורה שתמצאו חושך ושרוף, תראו שמשם באה הברכה. הרבי מלובביץ' כותב, בית שנשרף בישראל, ידע בעל הבית שנשרף לו הבית, שהברכה שלו רק התחילה. יש לו ספר נקרא ברכה והצלחה. הוא אומר, בית שנשרף לך, דע לך שמשם רק הברכה שלך התחילה. למה? נשרפו לך כל ההבנות שלך. בצער הגדול שיש לך בבית, נשרף לך הכל. אדם שבוצע עכשיו לחם בשבת, מברך, המוציא לחם מן הארץ. המצווה מאיפה לחתוך ולטום? מהמקום הכי שרוף. למה? אומר המשנה שדווקא שם במקום הכי שרוף נמצאת ברכתו של האדם. למה? שתדע איפה שיש לך שרוף, שם מתחיל הברכה שלך. היום בשעה 2 בצהריים בדימונה היה חשוך עוד אור. כמו, היה אור או לא? ואם בשעה 2 תראו חושך, מה זה אומר? שחרב העולם או שיש עננים? אתה כפר עליך, אתה חרב העולם. אבל 2 בצהריים, אם יש חושך, ממש הכל שחור, מה זה אומר? שיש עננים. ואם יש עננים, מה הולך להיות? גשם. ואם יש גשם, מה הולך להיות? ברכה לאדמה. אנשים רוצים כל החיים לראות הכל אור, אבל יותר מדי אור מייבש. מתי מתחיל האדמה לעבוד, לעשות, לתת, להתחיל להביא לך פירות? מתי? שיש חושך, שצריך להיות אור. זה אומר שהולך להיות לך אור גדול. סיפרתי את זה בכמה שיעורים שלי.
זה תמיד מצחיק אותי ומחזק אותי מחדש. איזה תושב עיר, איזה אחד דומיין שגר בתל אביב שם אצל רון חולדה, הגיע לאיזה כפר בצפון, ישוב של בן דוד שלו. אמר לו, באתי קצת לנוח, אמרו שפה יש מנוחה מכל הזרימה של החיים. אמר לו, בוא קושקוש, בוא. אומר לו, מתי, איך, מה עושים מחר לבוקר? אמר לו, תצא איתי, למה שאני עושה כל יום, אתה תהנה. יצא איתו, הוא היה לו שדה, 30 דונם, נחלה. אמר לו, מה עושים? אומר לו, תראה, היה שם שטח יפה, כזה, השתבח שמולד. לקח, התחיל לחפור. אמר לו, למה אתה הורס את זה? אמר לו, תגיד, במה אתה עוסק? אמר לו, מחשבים, איש הייטק. אמר לו, אני התערבתי לך במחשבים, מה אתה עושה? אל תתערב לי בשלי, זה עבודה שלי. התחיל לחרוש, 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 לחרוש. בא, בית, הוא אכל תסביך, מקום כזה יפה, הפכת אותו. טוב, מפגר. יום אחרי, לוקח זרעים יפים, מה זה זרעים? בן פורת יוסף. אומר לו, וואו, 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 איזה אבנים יפות. אומר לו, כן, בוא. אומר לו, תקשיב, כל כמה סנטימטר, תפזר אותם. אומר לו, מה, לזרוק? אבל לזרוק בתוך הבורות שעשינו. לקבור אותם? אומר לו, נתית, אתה מפגר? אומר לו, מה אתה עוסק? אומר לו, אני איש הייטק. אמר לו, אתה תעסק בשלך, אני בשלי. לא עובר כמה שעות, קבר אותם, שם עליהם את החול. אומר לו, מה, זהו, קברת אותם, מת. אמר לו, מה אתה מתעסק? אמר לו, אני מחשבים. אמר לו, אתה בשלך, אני בשלי. טוב, יום אחרי, בא. מסתכל, רואה אותו, משקה, עושה את כל האדמה בוץ. אמר לו, מה עכשיו אפשר, מה זה? לא, תראה מה זה, לכלוך וזה, מה אתה עושה? אמר לו, מה אתה עושה? אומר לו, מחשבים. אומר לו, אתה תעסק במחשבים שלך, אני בשלי. טוב, עוברים כמה ימים, הוא יוצא החוצה ככה, דורך על זה. אומר לו, מה אתה דורך על זה? מה אתה עושה? אמר לו, מה אתה עושה? אומר לו, אתה תעסק שלך, אני בשלי. לא עברו כמה ימים, פתאום הוא רואה פריחה, עלים, אומר, וואו. וואו, עכשיו הבנתי, אומר לו, עכשיו הבנתי, קלעתי, קלעתי אותך. וואו, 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 וואו. יום אחרי, יומיים אחרי, הוא בא, ראה את זה, פתאום צמח, ראה ככה שדה חיטים. בא, לקח, התחיל לגזום אותם, טרח, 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 חותך אותם. הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה משוגע? אתה פסיכופת. אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה? אומר לו, מה אתה עושה? אני לא יודע, מה אתה עושה? אומר לו, מה אתה מתעסק? אומר לו, מחשבים. אומר לו, תעסק את המשכה, אני בשלי. טוב, לקחו את כל השתבח שמו לעד, הביאו את זה הביתה, לקחו את העשבים האלה, והתחיל לתת להם מכות. לא, תגיד לי, מה אתה משוגע? חשבתי שאתה הבאת את זה, עשים את זה באגרטל. אתה עכשיו מכה אותם? הכה אותם, מכה אותם. הוציא מהם, מאח אותם, עשה, עשה, אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, תשתוק כבר. הדליק את הטבון, עשה ככה לפה יפה, שם בטבון. לא עברו כמה דקות, הוציא את הלפה, אמר לו, דבריך מוציא. הוא בירך מוציא, אתה אמר לו, וואו, איזה לפה באמא שלי. אין כזו לפה בתל אביב. וואו, יש עוד אחת? אמר לו, יש הרבה. אמר לו, אתה מבין מה עשיתי? אמר לו, לא. אמר לו, תראה, בחיים כדי להביא משהו טעים, צריך לחרוש, לזרוע, לקצוץ, לחתוך, לרמוס, לעבור מכות, לעבור קטישה, לעבור דקירות, לעבור פגיעות, לעבור מאיחות, אבל בסוף יוצא מזה לפות חמות. כשהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו לפעמים דברים קשים דימונה, זה בשבילנו. זה כדי להכין לנו משהו טוב שלא חלמנו שנקבל. לכן כל אחד ואחד שיושב כאן, קהל קדוש, אני מבקש ממכם, אל תיבהלו מרגעים קשים. אל תיבהלו מרגעים קשים. למה? הם עוברים. אבל יש לזה איזושהי נקודה שאתה צריך להאמין בה שזה יעבור. יושב פה בחור מתוק, יש לו פה מסעדה בדימונה, אכלתי פעם שעברה, אמא שלו, אתה קברת את האח, נכון? אז זה יוצא שאמא שלך קברה את הילד. דיברנו על זה עכשיו בחוץ. ואז שהייתי במסעדה אצלו, אז יצאה לה אמא שבורה.
והיא ככה דיברה איתי, ואני דיברתי איתה, וקשה לה, היא אמרה שהיא לא תצא מזה אף פעם, היא יודעת את זה. אמרת, תראי, לצאת מזה לא יוצא מזה. אבא שקבר, הורה שקבר ילד לא חוזר לחיות. אבל לפחות למען הילדים האחרים שלך, תחזרי לחייך ולנסות לחיות, כי אחרת, מה ייתן לילדים שלך שהם יאבדו גם אותך? הייתה כזו שיחה טובה, יפה, הוא בא עכשיו, הזכיר לי, לשיחה עם אמא שלו. אתם יודעים, יש רבי נחמן מברסלב הקדוש, והוא אומר, מה שיכול לעשות שיחה, מה שיכולה לעשות שיחת חברים, מה שיכול לעשות דרשה שאתה בא להרצאה, מה שהיא יכולה להרים אותך, שום דבר בעולם לא ירים אותך. לפעמים שיחה עם חבר, שיחה עם מישהו, לתת לו אוזן, לבוא לשיעור תורה, אין לכם מושג איזה תחיית המתים זה. אין לכם מושג איזה התחדשות זו, איזה תיקון זה. לכן אדם צריך לדעת מעלה גדולה בשיעור הזה. קודם כל, קהל העוף שלי, דימונה, נפלתם? קומו. קשה לכם? תתעוררו. הקשה הזה, משם תצא הברכה. מה, יוסף הצדיק עבר פחות ממכם? אבל יוסף הצדיק ידע שדווקא מהבור, דווקא מהכלא, דווקא מהיסורים, הוא יום אחד יהיה מלך במצרים. דוד המלך. אני לא חושב שיש יהודי שעבר יסורים כמו דוד המלך. אין אחד שעבר יסורים כאלה קשים. תראו מה נהיה ממנו. ספר תהילים. רחב הזונה. אומרת הגמרא, לא הייתה השפלה שלא עברה רחב. במה לא השפילו אותה? במה לא ביזו אותה? באיזה שמות גנאי לא קראו לה? עד כדי שנזכרת בתורה כרחב. אומרת הגמרא, אבל כל ההשפלות על השם שילם לה. שבעה נביאים ונביאות יצאו ממנה. שאדם עובר קשה בחיים, רבותיי, יש לזה סיבה. מה הסיבה? מחכה לך הברכה. מה התנאי? שתדע שזה לטובתך. נכון, אתם עוברים קשה. נכון, לא קל לכם. נכון, אתם לא נרדמים בלילה. אתם מתעוררים קשה בבוקר. לפעמים לא בא לך לקום, אתה בקושי נרדם. אבל תהיו חזקים. כי זה רגע לפני שהולכת לבוא לכם מתנה גדולה בחיים. ומי שלא מאמין בזה, ספק אם יש בו יהדות. ספק אם הוא בכלל מבין מה זה יהדות. יהדות זה קושי. יהדות זה שחור. יהדות זה לא קל. יהדות זה מלמטה. משם יוצא האור ועולים למעלה. כל יהודי ויהודי ויהודיה שנמצאים כאן, לא משנה מה אתם עוברים. לא משנה, אחים שלי. תזכרו, גם זה עובר בחיים. אבל צריך לדעת לעבור את זה. אל תיפלו ברוח שלכם. אל תיפלו באמונה שלכם. כל יום תוכלו, במקום לראות סרטים, תלמדו ספרי אמונה. במקום לראות סדרות מטומטמות, תקראו ותראו סרטונים ושיעורים על שמחה ואמונה. על מוסר, עוד דרשה, עוד דרשה, עוד מדרש, עוד. אל תתעייפו מזה. זה מה שמחזיק אותנו שפויים וחזקים בחיים. השיעורי תורה. הם מצילים חיים. אתם יודעים, בחלק השני של השיעור הזה, אני רוצה לומר לכם משהו מהלב שלי. לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול מאוד, יש פה אנשים, או לא פה, שאולי חושבים שאי אפשר לתקן. אז השיעור של אילת אתמול מוכיח שאפשר לתקן הכל, והמטרה של העולם זה לבוא לתיקון שלנו. כל המטרה של העולם, כל המטרה שאנחנו נמצאים פה, זה לתקן את עצמנו ואת הסביבה שלנו. איך מתקנים? רק על ידי מוסר וערכים. רק על ידי תוכחה ושיעורים. כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי, אל תעזובו. דימונה. אחד הסגולות הכי גדולות לצאת מחושך,
אחד המתנות הכי גדולות לצאת מחושך. אחד הדברים היפים שזיכה אותנו הקדוש ברוך הוא לצאת מהשחור, זה להלבין, לנקות ולתאר אחרים. אומר המדרש, יש שמלבינים פניו, ויש המלבינים מעשיו של האדם. יש אנשים שיורדים עליך, שמבזים אותך, ויש אנשים שמנקים אותך ומתארים אותך. אומרת הגמרא, זה ההבדל בין רשע לצדיק, בין תמה לתאור. התמה משפיל ומלכלך אותך. הצדיק קורא לך לשיעור תורה, הוא מזמין שיעור תורה בשבילך, כדי לחדש לך, לתקן אותך ולעלות אותך. ואין מעלה גדולה מזה, של מי שרוצה לשמח חברו באמת, ייקח אותו לשיעור תורה. יזמין למנו שיעור תורה. לפני שנה וחודשיים בדימונה, יזמין אותי בחור לפה לבניינים החדשים שם, לא זוכר שם איזה מקום זה, איזה שכונה חדשה. השחר. כן, השחר פה, כן. זה בכניסה לא הזו. נכון, השנייה. איזה צדיק. הצדיק הזה נמצא פה. אבל שלא ירים את היד, כי אני אגיד מה שאני לא רוצה, כאילו, לבייש אותו, שירגיש נבוך. ואתם לא יודעים למה הוא הזמין אותי. לא בשבילו בכלל. הוא שמע שיעור על מעלת זיכוי הרבים. ויש לו חבר שהולך עם גויה. והחבר הזה שהולך עם גויה, מאז שהוא הולך עם הגויה, לא היה מכה שהוא לא קיבל. ושום דבר לא העיר אותו, אבל יש איזה אחד שהוא אוהב לשמוע החבר שלו, וזה רונן שאולו. והוא אומר לו, איך אתה שומע רונן שאולו ואתה הולך עם גויה? אז הוא אומר לו, לא, לא קשור, לא קשור, לא קשור, לא שמעתי את הרב מדבר על בוללות. אמרתי לו, בטח שיש לי שיעורים. שלח לו, אני שולח לך, שלח לו. אז הוא שלח לו, אמר, לא רוצה לשמוע. אין לזה אחד, חרטבונה, זה לא רוצה לשמוע. בסדר. אמר לי הרב, מה עושים? אמרתי לו, בוא נעשה לו תרגיל. מה? הוא אמר, שמע הרב, רציתי להזמין לך לשיעור תורה בדימונה. אמרתי לו, אוקיי, מה, איך ההזדמנות? הוא אומר, תשמע, הוא עושה חנוכת בית, בשחה, במקום החדש הזה. ובמקום החדש הזה שם חנוכת בית, יהיו שם משפחה וזה וזה וזה. אני לא חתיתי לדבר פרטים, אבל בחנוכת בית שתהיה, הוא יהיה. אתה מצוין. והרב מגיע, אמרתי לו, סגור, סגרנו. הרב בלי מצלמות. אמרתי לו, סגור, קושקושון. מה שתגיד שלך? מתי החנוכה הזה? אמר לי, שמע, בערך פלוס מינוס שבע. אמרתי לו, סגור, יאללה, אני יוצא, שבע, שבע. מה שבע, מה כמה? הגעתי, השתבח שמו לעד, מתחיל את הדרשה שלי, חנוכת בית, יהיה ביתך בית ועד לחכמים, תחרת, הבאתי לו את זה בסיבוב. עכשיו הוא לפני, הוא אומר לי, שמע, זה מצד ככה וככה, יושב בפינה ככה וככה, או, הוא יודע לך, וזה וזה וזה, הרב, אמרתי לו, שם, שם גדול, השתבח שמו לעד, ככה היא. ואז אמרתי לו, תראו, יש אנשים, טה-טה-טה-טה, לא מתביישים, טה-טה-טה-טה, טה-טה-טה-טה, ועוד מתקופת השובבים. והוא יושב, אני, הוא לא, הוא כאילו, והוא כולו ככה. ואני כזה, ומה, בוגד באשתו, ועוד עם גויה. לא מתביישים, נטמעים, אחר כך בוכים למה נופלים. והוא ההוגה, ההוגה יצא לו מהפה, ואני אמרתי, רונן תעצור, רונן ברקס, די הוא, אתה תאבד אותו. עכשיו אני יודע שאני, אני פעמים מאבד את הגבול, אני מכיר את עצמי עכשיו. עכשיו לא באתי לו בעקיפין, השם מדין, 25 דקות שיעור תורה על חנוכת הבית, ולא יודע איך השם סיבב לי לדבר על גויים גויות. ואז ראיתי שהוא ככה, אמרתי, לא שחס שלום אני זה, שלא נדבר על נשים שהולכות עם גוי. אמרתי, אני ארגיע אותו כפרה עליו,
שזה יותר גרוע. ואז הייתי שאומר יותר גרוע, הייתי שהוא חוזר לחייך, לא התאים לי, מה אמרתי? אבל שהולך עם גויה יותר גרוע. ואז אמרתי, יודעים למה? כי היא לפחות יצא לבן יהודי, הוא יצא לו גוי. והוא, טוב, הסתיים השיעור, ברוך השם, הוא חיכה ש... זה פעם ראשונה נראה לי שהוא חיכה שהסתיים שיעור שלי. הסתיים השיעור שלי, אז הוא בא אליי, אתה יודע, נשארתי, תשב, זה, תוכל, עכשיו. אמרתי לפלוני, אני כפרה עליך, אני יש לי שיעור עוד, צריך להגיע לאור יהודה, 9:30-10, אני חייב לצאת. אומר לי הרב, גמרת אותו. אמרתי לו, בסדר, תחזור אליי, תגיד לי מה קורה איתו. רגע לפני שנכנס לאוטו, הייתי לבד. רגע לפני שנכנס לאוטו, מי פונה אליי? הצדיק! החסיד, משתבר של מולד! הוא בא אליי, אומר לי, שומע רבנו? אמרתי לו, מה כפרה עליך? אני קלטתי את התמונה. אמרתי לו, חיים שלי, איזה תמונה? אומר לו, מה, אתה חושב שאני לא הבנתי שדיברת עליי? אמרתי לו, על מה אתה מדבר? קוש קוש. אני דיברתי עליך, אני לא מכיר אותך. בסדר, אבל איך דווקא על זה דיברת? אמרתי לו, תגיד לי, מה זה קשור אליך פה? מה, אני... הזמין אותי פלוני אלמוני, מה קשור אליך? כאילו, מה, אני ידעתי שאתה תהיה פה? מה, מי? היה לי בסדר, שזה היה לך, כל מה שדיברת זה היה עליי. לא כל מה שדיברת. חלק בסוף עם הגויה. אמרתי לו, מה אתה אומר? עכשיו אני בשוק, יעני. מה אתה באמת? כן, וואו. אומר לי, איך אני אצא מנה? קליפה היא מחשימה. אמרתי לו, תקשיב, 1, 2, 3, 4, תעשה, אתה תצא מנה. יעזור, אמרתי לו, כן. תעשה מה אני אומר לך, יעזור. השתבח שמולד, הוא כבר לא גר בדימונה, הקושקושון ההוא. אבל הגויה והוא ברוגז מאותו שבוע אחרי. והיום הוא חזר, הוא חוזר בתשובה, הוא שומר שבת, חזר, ברוך השם, חוזר בתשובה. ואני אומר, ממה זה? ממסירות נפש שיהודי עושה למען יהודי אחר. שיהודי מוכן לזכות את הרבים, לא למען עצמו, למען שאחרים אולי ישמעו נושא, שעליהם ולהם זה מדבר. אז אולי יושבים פה עכשיו בדימונה, חלק מהאנשים אומרים, תשמע, החצי שיעור ראשון שלו היה, לא דיבר אליי, אני אדם שמח. אבל אני חושב שיש פה לא מעט אנשים שעוברים הרבה שברון לב ועצבות בחיים. אז השיעור הזה כן דיבר אליהם. אומרים רבותינו, מהו יהודי? מי זה יהודי אמיתי? יהודי אמיתי זה יהודי שהולך ואוסף עוד יהודים בדרך. ומשנה להם את הדרך הקלוקלת שלהם. ועל זה מביא המדרש שהיה יום אחד עשיר אחד גדול, שכולם היו חייבים לו כסף. כולם היו חייבים לעשיר הזה. ויום אחד, היה יהודי אחד שאמר לו, תשמע, אני לא אצליח להחזיר לך. אותי ישכח ממני. אני לא אצליח להחזיר לך. אני חייב לך הרבה, לא אצליח לעמוד בזה. אמר לו, אין בעיה, אתה רוצה להחזיר לי? אמר לו, כן. אמר, בוא נעשה דיל. אמר לו, מה הדיל? אמר לו, יש פה רשימה של 800 איש שחייבים לי. אל תביא מהם את החוב המלא, לך תביא מכל אחד קצת. אמר לו, מה זה אומר? תראה, זה חייב לי 800,000, תביא ממנו 20,000. זה חייב לי 200,000, תביא ממנו 5,000. עשה אותו גובה. אמר לו, אמר לו, תראה, מה אתה חייב לי? מה שאתה חייב לי, אתה לא יכול להחזיר לי, לפחות מה תעשה? לך תביא לי מאלה, ומה שתשיג לי מאלה, אני אוריד לך מהחוב. הלך, התחיל לאסוף, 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 לאסוף. הוא היה חייב לו 1,000,000 שקל. אסף מהו 20, מהו 15, מהו 5, מהו 3, מהו 2,500. גירד, הביא לו 4,000,000. רצה עודף. אמר לו, אשריך. אמר לו, שדע לך שאתה בזכות אצלי. מה שצריך ממני, אני פה בשבילך תמיד. אומר המדרש, מי זה העשיר? הקדוש ברוך הוא. מי זה אותו אחד שלך לגבות? זה אנחנו. מי זה כל החייבים? זה אלה שמסביבנו. כולם פה חייבים לקדוש ברוך הוא.
אין פה אחד שלא חייב לקדוש ברוך הוא דימונה. כולם פה חייבים להשם יתברך. לאל מלך הקדוש והעשיר, שמשפיע על כולנו ואנחנו בקושי מחזירים לו. אנחנו לא יודעים להחזיר לו. אבל בזה שאני חייב לו יותר מכולכם, ואני אומר לכם באמיתי אני חייב לו יותר ממכם, והיום באתי לשיעור פה ואולי אחד ייקח משהו, אחד יתקרב יותר, אחד יבין יותר, אחד יחזור, אחד יתקרב, אחד ישתנה, אחד יהיה בעל תשובה, אחד יהיה לו תוספת בתורה, ביהדות, בקדושה, בתארה, בהתקרבות, בצדקות. אז מכל אחד השגתי קצת, ובאתי לקדוש ברוך הוא אחרי השיעור הזה, אמרתי, אבא, תשמע, להחזיר לך אני לא יכול. אבל מכל אחד הבאתי לך קצת. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה נשאר אצלי בפלוס. שכל מי שמזכה את הרבים, כל מי שמקרב יהודים לקדוש ברוך הוא, אין מתנה גדולה מזה. בין חייבו ובין חשוכו, ובין נפולו ובין שבורו. נותן לו הקדוש ברוך הוא מתנה ועצה ואי הפצה. לך תפיץ תורה. לך תקרב אליי את הבנים שלי בחזרה. לך תחזיר לי יהודים בתשובה. שאין אהוב אצל הקדוש ברוך הוא יותר ממי שמקרב בנים לאביו שבשמיים. אתה הולך מקרב אליי את הילדים שלי? אין יותר אהוב מזה. שלא תדעו, יש פה הורים שאני מכיר אותם, שהילדים שלהם עזבו אותם. יש פה הורים שפגועים מהילדים שלהם מאוד. יש פה הורים שאני אומר לכם, אני מכיר אותם, יש פה הורים שאני מכיר אותם, שהילדים שלהם לא מדברים איתם. אם הייתי יכול לסמן לכם מי זה ההורה הזה, אמא או אבא, הייתי מסמן לכם. ואני אומר לכם בהבטחה, בהבטחה, שהוא היה מוכן לשלם לי, או לכם, או לכל אחד פה סכום, תביא את הבן שלי בחזרה. שיחזור לאהוב אותי ולכבד אותי. אבא מוכן לשלם כל סכום שתחזיר לי את הבן אליי. חס שלום, לא נדבר על ילד קבור. כל סכום תחזיר אליי. ילד שבוי בעזה, כל סכום תביא אותו אליי. ילד שאתה מכבד אותי, תחזיר אותו אליי. כל סכום, אני מוכן לעשות הכל, מוכן למות על זה, תביא אותו. רק שייתן נשיקה, יגיד לי, אבא שלום, אני מוכן ללכת. זה אהבה שאוהבים הורים את הילדים. מי שחושב שאני מגזים, שישאל פה הורים. כל הורה פה מוכן למות למען הילד שלו. ואם לילד שלו יפול ציפור, אני מוכן שתרד לו יד. אומר הקדוש ברוך הוא, ומה, אני לא מוכן? הילדים שלי בשבי של יצר הרע. הילדים שלי עזבו אותי. הילדים שלי חתכו ממני. הילדים שלי לא מכבדים אותי. לא מקשיבים לציוויים שלי. שומעים זמרים שאני בוכה מהם. הולכים להופעות שאני בוכה מהם. הולכים לאירועים מעורבים שאני דמעות מהם. הולכים, רואים דברים אסורים. מה, אני לא כואב? הילדה שלי אומר השם נכנסת לאירוע עם מינימלי בגדים. והבן דוד, האח, החבר, עוד בן שלי, מסתכל עליה, מערר בדברים אסורים. לי לא כואב שבעם שלי לא נשארו כאלה, עושים מעשים כאלה, לא צנועים. לי לא כואב. אני מוכן לשלם כל סכום, תוציא את הילד הזה מאירוע מעורב. אני מוכן לשלם כל סכום, תוציא את הילדה הזאת מהלבוש הלא צנוע. תוציא אותה מהדיבור הנגוע, מהמגע עם החבר באיסור, תוציא אותה. המדרש אומר מוכן לשלם קודשה בריחו, כל ממון וסכום שבעולם, יותר מאבא אשר מוכן לבדות את בנו, כדי לשחררו מיצרו הרע, ולהחזירו למוטב ולדרך המלך, אשר התווה בה הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים. הבן שלך קצת צורר, הולך בדרך לקלוקלת, אתה מתקשר לרב ההוא, ברכה מהרב ההוא, הרב תן לי יצא, הרב ההוא, מה אתה לא עושה להחזיר את הבן שלך לדרך הישר, נכון? אתה מוכן לשלם כל סכום, כל און. הבת שלך חס שלום, עכשיו הולכת עם איזה גוי פה בדוי, חס שלום. אתה מוכן למות שהיא תחזור הביתה. מוכן לשלם כל סכום, תביא אותה הביתה. אומר השם יתברך, אתה מוכן לשלם כל סכום, ואני אבא. אבא של כולם, לא מוכן לשלם? ואם אתה עושה את הצעדים האלה בשבילי, אני לא אשלם לך. הרי שיעור תורה זה לא רק להחזיר את העבודים להשם. זה לא רק לבדות שבועים שנשבו ביצר הרע של היצר הרע הזה. אלא שיעור תורה זה גם להציל אותנו מלאבד דרך. למנוע מאיתנו את התקלה והטעות. שלא מצאתי במקום אחד שיש את כל הטובות שבעולם, כמו שמצאתי בשיעור תורה. יש בו את כל הטובות שבעולם.
הוא מחזיר אותנו למוטב, והוא מונע מאיתנו לעשות טעות בדרך. ואין אהוב יותר מזה, ממי שעוסק במלאכת זאת, מלאכת זיכוי הרבים. כמו שכותבת הגמרא בבבא בתרא, גדול המעשה יותר מן העושה. היום בערב פה, מי שהזמינה את השיעור זו סיוון הצדיקה והאלמנה הצדקת. אמרתי לסיוון, אני בדרך חזרה מדימונה, אני בדרך חזרה מאלת, אני כבר על הדרך, רוצה לשמח אותך, את שמחת אותנו תמיד, רוצה לשמח אותך, רק מה, יש לי תנאי, יש מישהי שכל כך רוצה שנשמח את הבעל שלה, אלמנה, בוא נשמח אותה. ישר היא קפצה, אמרה לי, בוא, אנחנו נשמח אותה. שימחנו אותה. הנה, ברוך השם, אני כאן, אתם בן פורת יוסף כאן. האלמנה, אני מקווה שהיא קצת שמחה שאנחנו כאן. סיוון, אני מאמין, והבנות שלה, הילדים שלה, שהם שמחים שאני כאן. אבל אתם יודעים את כל השיעור הזה, מי ארגן? לא אני. אני פה מדבר, אתם שומעים אותי. אבל מי יותר גדול? אמיתי. אני יותר גדול, או מי שירגן את השיעור יותר גדול? מה, אתם פוגעים בי, באמא. אבל זה נכון. אומרת הגמרא בבא בתרא, גדול המעשה יותר מן העושה. אני נקרא עושה, עשיתי, הבאתי שיעור תורה. אבל מי ירגן את המעשה הזה? מי שירגן אותו יותר גדול מני פי מאה. לפעמים אתה לא יכול לדבר. אתה לא יכול אתה לדרוש. תביא מישהו ידרוש בשבילך. לפעמים אתה לא יכול לעשות משהו. נו, אז מה אם אתה לא עושה? זה שאתה מביא את זה שעושה, ואתה עושה את המעשה, אתה יותר גדול ממנו. מי יותר גדול בכדורגל? זה שמול שערק הביא את הגול, או זה שעקף את כל השחקנים, ומסר לו תביא גול בשערק? מי יותר גדול? נכון שבסוף זה שהביא גול כתוב את השם שלו דקה 89. אבל את כל המהלך שמי עשה את זה? מי עשה? כל המהלך זה המעשה. אומרת התורה, תדעו, אני אגיד לכם משהו ככה. אני אומר את זה בשיעורים האחרונים, שאני אומר את זה בדמעות. כמה אנחנו מפרסמים רע? כמה מפרסמים דברים רעים? לצערי, מפרסמים אחד לשני דברים רעים. מפרסמים תוכן רע, לשון הרע, שמועות רעות. מפרסמים סרטונים מגעילים. כמה דברים אנחנו מוכרים אחד לשני? מפרסמים אחד לשני רע. אני אומר, תראה מה זה, ולפרסם אחד לשני טוב, אנחנו לא מתאמצים. אתם יודעים מה זה פרסום טוב אצל הקדוש ברוך הוא? מי שמפרסם דברי תורה. מי שמפרסם פלקטים, שיש היום שיעור בעיר שלו. מי שמפרסם תקציר, מי שמפרסם שיעור. מי שמפרסם עוד דבר תורה, עוד איזה מוסר. כי תורה מאירה את האנשים החשוכים ביותר בעולם. מרימה משאול תחתיות. כי תורה זה אור בין למוארים, על אחת כמה וכמה לחשוכים. תורה היא הצלת חיים. ומי שמתעסק בה, מציל חיים של בני אדם. אתה לפעמים לא יודע. אני אספר לכם משהו שקשור כן לשיעור הזה. הייתי בשיעור בערד בסוכת אבלים של המשפחה הזו. והייתה שם בחורה שבכלל לא מהאזור שלכם פה, באה מאיזה מקום, ולא משנה מי. ואחרי השיעור הזה היא פשוט רצה לאמא שלה ואבא שלה, ונתנה להורים שלה חיבוק חזק, ואמרה להורים שלה, שאני מצטערת על כל השנים שסבלתם בגללי. בי נשבעתי שמהיום לא תראו ממני שום דבר רע, אני ארוג את עצמי ולא תסבלו ממני. ואני אומר לעצמי, תראו מה זה, לבריאות. ואני אומר לעצמי, תראו מה זה. מזמינה את הערב ארגנה שיעור. היא לא חלמה בעולם שהשיעור שהיא הכינה יכול להביא מצב שמישהי שאפילו לא מכירה תתחיל לעשות כבוד לאבא ואמא שלה. עד כדי כך שיהיו פה עוד הורים בישראל שיותר לא ייפגעו מהילדים. בזכות מה? בזכות דברי תורה. בזכות זיכוי הרבים. ועל כן אומרים רבותינו, כמה אנשים מפיצים רע בעולם, ואיזה זכות זה להפיץ את הטוב שבעולם, ואין טוב יותר מתורה. וככה כותב לסיום השיעור הזה, ככה כותב ספר בעל ערוגות הבושם, והוא כותב שזוהי הסיבה היחידה לאדמות שבזכותה אנשים חיים,
שיש מי שמפיץ תורה בעולם. אם לא היה את זה, היינו נגמרים. נוח הפיץ תורה. אף אחד לא הקשיב, בא מבול לעולם. המדרש אומר, אם אחד היה מקשיב, היה נשאר. או היו נשארים כולם בזכות האחד הזה. נוח 120 שנה צועק. מה, לא יכול להיות מבול דקה אחרי? אמר השם לנוח, עצור. 120 שנה צעקת, עצור. אני עוצר אותך כי אי אפשר יותר, אני חייב להביא מבול. כל עוד לא עצרת ואתה מזכה את הרבים, גם אם מגיע למבול, לא ייפול מבול. כל מקום, אומרת הגמרא, שהאדמה רועדת, סימן שנשרה שם תומה שלמה. לא היה שם טיפה צדקות. אם הייתה שם טיפה צדקות, לא הייתה אדמה רועדת. אדמה כולה, ראיתם, טורקיה, כל הבניינים, סוריה, בניינים שלמים נפלו, כמו מגדלי קלפים. כמו, דומינו, נפלו. יש גמרא שאומרת שתהיה רעידת אדמה בעולם חזקה, והכי חזקה תהיה. והיא תהיה בארץ ישראל. עד כדי כך ש... אוי ואבוי מה יהיה כאן. ככה כתוב בגמרא. שהרעידה הכי חזקה בעולם תהיה בארץ ישראל. שתדעו את זה. הגמרא, אני יכול להראות לכם פה את זה כתוב שלא תחשב שאני מפחיד אתכם. אומרת הגמרא, תפקע הארץ, הארץ תיחתך לשניים. אנשים יבלו באדמה כמו בתקופת קורח ועדתו. אנשים לא ניצולים, לא הצלה, לא, לא, לא. תדעו לכם, אומרת הגמרא, הארץ תיחתך. יהיה פה רעידה 10 בסולם ריכטר. על מה רעדה הארץ? על עוזבי תורתי, ובמיוחד על מי שעבר על העבירות הקשות ביותר, ואחד מהם זה כל מה שקורה עם המשכבי זכור. ואת כל המלחמה שיש בדת. ובעיקר, בעיקר על דוברי לשון הרע ומכפישים, בעלי מחלוקת. שכבר מצינו שקורח נבלע כולם כל הדתו באדמה. ואפילו תינוקות שלא חטאו מעולם נבלעו תחתית באדמה. כשהקדוש ברוך הוא מביא אסון בעולם, זה למד אותנו לקח. להכין אותנו לבאות. עם ישראל, תתעוררו. תתעוררו. אחרי השיעור הזה יש שני דברים שאני רוצה שאתם תשקיעו בהם. אמונה ושמחה. כאחד הוא. מי שמאמין גם שמח. מי שחי באמונה, יש לו גם שמחה. מי שמאבד אמונה, מאבד את השמחה. כי אמונה שווה שמחה. והדבר השני שאני מבקש מכם תשקיעו בו, זה תזכו את עם ישראל. תפיצו תורה בעם ישראל. אתם לא יודעים מה סרטון עושה, מה שיעור עושה, מה להביא חבר לשיעור עושה, מה להביא רב כדי לחזק את החבר עושה. אין לכם מושג באיזה דרגה, כותב רבנו בחיה, בן פקודה, כותב, אפילו אדם, בואו תקשיבו דבר שאני לא יודע אם אתם יודעים אותו. הגבי של בית כנסת, זה שקיבל אותי פה, אתה הגבי פה? מתוק, קיבל אותי בסבר פנים יפות, יציע לי 200 פעם לשתות. מתוק אתה, מתוק, השם יברך אותך. שתמיד יהיה לך בשורות טובות, צדיק. בואו תשמעו משהו, היה שווה להגיע בשבילו. רבנו בחיה כותב, אפילו אדם, שהיה קרוב לקדוש ברוך הוא מאוד, ביותר, והגיע לדרגה של מלאך, עד כדי שהוא לא עובר עבירה, לא עושה עבירות. והגיע אפילו לדרגה של נביא, נביא יודע את העתידות. אומר, לא יכול להיות בקרבו זכויות רבות, הוא לא יכול להגיע לזכויות הרבות, כמו למישהו שמזכה את הרבים ומקרב יהודים להבינו שבשמיים. אתה עוסק בלזכות את הרבים, אתה עוסק בלארגן שיעורים, אתה עוסק בלתקן את הטועים, אתה עוסק בליישר את העקומים, אתה עוסק בלהעיר לחשוכים, אתה עוסק בלקרב לאלוקים, אתה עוסק בלהחזיר בתשובה אנשים, אתה עוסק בלהראות להם את הדרך הישר מהעקום שהם הלכו בו וטעו בו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יותר מצדיק, יותר מחסיד, יותר מבבא, יותר ממלאך, יותר מנביא, זה כותב רבנו בחיה. כי התורה מתקנת
כל שבורי לב. בא עכשיו בחור לשיעור הזה, בא עם ראש א', יוצא מהשיעור אחרת, אומרת הגמרא בנחאו, שלחאו. למה? שינית לו את הדרך. שינית לו מסלול. ואם שינית לו, הוא שלך. הרבי מלובביץ' לא היה לו ילדים. הרבי מלובביץ' לא היו לו ילדים. הרב שלום, הרשש, לא היו לו ילדים. יש גדולי עולם שלא היו להם ילדים. אומרת הגמרא, והם היו מזכי הרבים גדולים, ולא היו להם ילדים. ובסוף ימיהם היו אומרים לקהל, כולכם ילדיי. שכל התורה שלימדתי אתכם, כל החיים ששיניתי לכם, כל מי שאתם ילדים שלי אתם. עתיד לבוא בעולם הבא, כולם ילדיו. מי זה אבא? לא מי שהביא אותך. אבא זה מי שנתן לך דרך, מי שהיה שם בשבילך תמיד. יש כאן אנשים פה שיושבים שזכו שאבא שלהם, הוא גם מי שהביא אותם וגם נתן להם דרך וגם היה שם בשבילהם תמיד. ואשרי מי שזכה לאבא כזה. קהל קדוש, אחרי השיעור הזה, לכו, לכו, תגרסו ספרים של האמונה, תתחזקו בדברי האמונה. לכו, תרימו את עצמכם בשמחה. לכו. לכו. למרות שנמצאים עכשיו בחושך. תיישב בחושך. אבל דע לך, השם אור לי. יש אחד שמאיר את האור. זה הקדוש ברוך הוא. איך? על ידי שתבוא תשמע דברי מוסר, דברי תוכחה. דברים שירימו אותך. אתה רוצה סגולה טובה להרים את עצמך? תארגן שיעורי תורה. תפיץ תורה, תפיץ סרטונים, תפיץ פלקטים, תפיץ מוסר יומי, תפיץ משהו שאנשים שאתה יודע יתחזקו מזה, ירימו את עצמם מזה. אומרת הגמרא, כמנוף ירים. מה זה מנוף? למנף, נכון? שאתה עכשיו שם איזה סכום של כסף בבורסה, מה אתה אומר? אתה רוצה למנף את זה, נכון? בכסף כולם מבינים מה זה מנוף. תמנף לי, אחי, תמנף לי. אומר הקדוש ברוך הוא, תמנפו לי. תמנף לי. איך ממנפים לקדוש ברוך הוא? תורה. מה התורה עושה? מוציאה אותך מקום אחד, מרימה אותך למקום אחר. עוקרת אותך למקום אחד, שמה אותך למקום אחר. מוציאה אותך, מביא מנוף. מנוף, מה מביא מנוף? להרים אותך מהקרקע, לשים אותך בפנטאוז. עכשיו אתה רוצה להרים איזה מיטה, יודע מה, אני לא יודע, איזה ספה, שלא נכנס במדרגות, מה עושים מזמינים? מנוף, מנופי אבי, מנופי אי-אקי, מנופי חרטה. תביא מנוף, כמה אתה משלם על זה? יש כאלה משלמים על המנוף יותר מאשר לספה. אומר השם, תמנף לי, תרים לי אנשים, תזיז לי אותם. הלוואי נהיה מנופים. תהיו אחרי השיעור הזה שמחים שאתם יהודים, שארגנתם שיעור, באתם לשיעור, הייתם חלק משיעור תורה. חלק ממה שהיה כאן היום בדימונה. אתם יודעים, אני מדבר על דוד המלך ואני... יש פה שיעור שהכנתי, הוא לא קשור להיום. על כמה אנשים מפחדים לחזור בתשובה, מה יגידו עליהם? מה יחשבו עליהם? איך יקבלו אותם? על מי לדבר, על מי לא לדבר, איך לדבר? דוד המלך אומר את הגמרא, כל פעם שהיה נפגש עם מלכים ורוזנים ועם קיסרים ועם גדולי עולם, אומר את הגמרא, ככה אמר דוד המלך, השם עדי, ככה מעיד על עצמו. מה שדיברתי איתם היה רק תורה, והפצת שמו של השם בעולם ואת רצונו ואת גדולתו. איפה זה כתוב? לא בושתי ולא נקלמתי. לא התביישתי מהם ולא פחדתי מהם. בכל מקום אמרתי להם, לא משנה מה תעשו, אין כמו התורה, רק תורה. רק לזכות הרבים, רק לעשות טוב, רק להפיץ תור. רק זה יציל אותנו מהחושך. שנאמר, אל תקרי אורה אל התורה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון
אל תגיד אורה, תגיד תורה, שיכולה להרים אותך מאלף עטף. אור, אורה, זה באלף? מה אותה האחרונה, קצה השני של אלף? אם תחליף את האלף בטף, מה יוצא? תורה ושמחה וססון בעיקר. ייקח אותך מצד אחד, ישים אותך בצד השני. איך תגיע לאור? טף, תורה. לכן, אחרי השיעור הזה, לכו מכאן בעזרת השם, ותדעו לכם שאין מעלה יותר גדולה מלזכות הרבים. וזה יוציא אותך מכל הרמה, מכל השחור בחיים. ובכלל להתחזק באמונה ושמחה, שבעזרת השם תוציא אותנו מאפלה לאורה. אני מקווה שהתחזקנו קצת. אני מקווה שבהגעתי לכאן, לקחנו איתנו לא הרבה, אבל לפחות את המטרה שלפחות אליה הגענו. וזה להתחיל להאמין. אמונה היא תחילתה של שמחה. ואיך מגיעים לאמונה ושמחה? מפיצים את התורה. אני אומר, תמיד אני אומר, ללכת למסעדה תמיד יש 1,000 שקל. לקנות איזה בגד עם מותג, תמיד יש כסף. לקנות רכב מפואר, יש כסף. להביא פייטן, יש כסף. להביא זמר, יש כסף. להביא מעצב לאירוע ב-15,000-20,000, זה רק מקדמה, יש כסף. להכל בעולם יש כסף. אבל כשזה מגיע לתורה, אנשים פתאום, אין לי. למה? לא כי אין לו. כי יצר הרע נכנס במקומות הכי גבוהים, הכי גדולים, הכי עמוקים, הכי בעלי שכר. ואין שכר גדול יותר מלשנות אנשים, לשנות להם את החיים. זה השכר הכי גדול שיש בעולם. תגיד עכשיו למישהו, אוספים לבית כנסת 5 מיליון, כולם יאספו. אוספים לאיזה משהו 10 מיליון, כולם יאספו. אבל בוא נאסוף כמה מאות, כמה אלפי שקלים לארגן תורה. אין. למה אין? יש. כי יצר הרע רוצה לגעת, לקחת את המקום הכי יקר, הכי זכות בעולם. ואין זכות גדולה יותר מזיכוי הרבים. מה אמר רבי חנניה בן עקשיא? מה רצה הקדוש ברוך הוא? לזכות את ישראל. יש פה אחד שלא רוצה זכויות? יש פה אחד שלא רוצה פלוס זכות בבנק? מה רצה הקדוש ברוך הוא? לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. ושם יצר הרע נכנס הכי חזק. שלא ייגע לנו בדבר הזה יצר הרע. שנמשיך לעסוק בתורה ובזיכוי הרבים תמיד. אמן ואמן. קהל קדוש, דימונה, 3 דברים לפני שיוצאים. האחד, אני רוצה להודות למארגני הערב, מזמיני הערב, תורמי ותומכי הערב והארגון, שהשם יברך אתכם לצאת מהחושך לאור, מלצאת מהדכדוך והעצבות לשמחה ולאור גדול, שבעזרת השם, לעולם כל אוהבי התורה ואוהבי דת ישראל, דת משה, דת, הדת הקדושה ביותר בעולם, שלא נדע לעולם צער, שנדע עושר ושמחה אמיתית וססון ועיקר. השם יברך אתכם בכל הברכות שקיימות בתורה, אמן ואמן. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לדימונה או לכל מקום שצופה בשיעור הזה בבית, על כל נושא שהוא יבקש שאני אדבר, בין בפרטי, בין בבית שלו, בין בכל מקום שאליו הוא יקרא לי, בין בבית כנסת בעיר שלו, בין בית כנסת שהוא מתפלל במקום הזה, לכל מקום ומקום, לכל אתר ואתר. מי שרוצה לארגן שיעור תורה, מי שרוצה לזכות את הרבים, בנושא שהוא יבחר או אני יבחר, לעילוי נשמת, להקדשה, לכל מה שאתם צריכים ורוצים להקדיש בחיים, יכול להזמין במספר שניתן לכם כרגע, אפשר לקבוע שם שיעור תורה, ובעזרת השם נגיע באהבה ובשמחה. המספר להזמנה הוא 052-977-1033. אני אחזור, 052-977-1033. דבר שלישי ואחרון, מי שרוצה לדעת מתי נהיה שוב באזור דימונה, באר שבע, ערד, ירוחם, מצפה רמון, כל האזור שלכם בכלל, או כל אחד שגר בבית בכל מקום אחר, רוצה לדעת מתי נהיה בעיר שלו, יש לנו מספר טלפון להצטרפות לקבוצה החדשה, וגם בפרטי יכול לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר הוא 050-63-22263.
קהל קדוש. דימונה, כמו שאמרתי בתחילה, כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמתם של אהובי ליבכם, לואיס בן קולט ויואל שלום בן אליזה. תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים. אמן ואמן. התחזקנו קצת? סיוון, התחזקנו? התחזקנו קצת? כן. חיילי צהל הקדושים, אני אוהב אתכם אהבת נפש, כפרה עליכם. שתחזרו הביתה לשלום. וכל מי שמעז לפגוע בכם או לגעת בכם, לא משנה מי הוא. לא משנה מאיזה דת או עדה הוא. שתירד לו היד וירד לו הראש. עד אליכם. אתם יודעים, אתם מכירים אותי, במיוחד אתם שבאים אליי הרבה. אתם בעיני קדושים. קדושים אמיתיים. אני אוהב אתכם. שתחזרו הביתה לשלום תמיד. קהל קדוש, רגע לפני שאני יוצא, אני כבר חודשיים לא מוכר את הספר האמא והבן. הפסקנו עם המחירה של הספר. חשבנו שקצת יהיו רווחים בארגון, כי אנחנו אף פעם לא עושים לא הוראות קבע, לא דמי כניסה, אף פעם לא עושים שום דבר. היחידים שמחזיקים את הארגון הזה, השנה האחרונה, שנת 2022, הוצאנו מהארגון 906 אלף שקל, כמעט מיליון שקל הוצאות. כל מה שאתם אומרים, המערך של צלמים, אורחים, לייבים, כבישים, ביטוחים, מה שאתם רוצים, גרפיקאית, הכל, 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 זה עשרות אלפי שקלים כל חודש, תבח שמולד. היחידים שעוזרים לארגון להתקיים ולעמוד רגליים, זה מזמיני השיעורים. אם לא אתם, אין את הארגון הזה, אין את השיעורים האלה. אין מה שאנחנו עושים. בזכותכם יש את זה. חשבנו להביא את הספר הזה, קצת להרוויח, להכניס את הארגון, יצא בסוף שהפסדנו. למה? כי אחד בא, משלם, מרוויחים פה 12-13 שקל ספר, 14, אבל בא לי, זה אין לי, זה אין לי, אני עם הלב שלי כך, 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 כך. הגענו למצב בסוף שהפסדנו על הספר, השתבח שמו לעד, אבל לא הפסדנו אצל הקדוש ברוך הוא אף פעם כלום. יש לנו כמה אלפי ספרים שנשארו במחסן. החלטנו לעשות מעשה אצילי. בסוף השיעורים שלי, תמיד אני שומע אנשים ומקשיב לאנשים, קבל הודעות לארגון, אנשים שאין להם מה לאכול. אנשים שלא גומרים לא את החודש, לא גומרים את היום. חיילים בצבא שלא שורדים את הקיום. אמהות חד-הוריות שלא שורדות את היום-יום. לא שורדות, אין להם אוכל לתת לילדים לבית ספר. אנשים שנישאים ומתחתנים ואין להם כסף להיכנס לחופה וקידושים. אז אנחנו יכולים לעשות מעשה אצילי. הספר הזה חובה בכל בית. אני לא מוכר לכם אותו. אין לי גם פה הרבה, גם מה שיש לי פה, מה שנשאר לי האחרונים. מי שרוצה את הספר יקבל אותו בתמורה לדבר אחד. אם אפשר לשים על הספר הזה מינימום 50 שקלים לנזקקים. אני מבטיח לכם, מי שמכיר אותי יודע. זה ילך לאנשים שאין להם איך להאכיל את הילדים שלהם. אז גם יהיה לכם ספר ששווה הרבה יותר, וגם יהיה לאנשים שאין להם מה לאכול אוכל. ובזה ביחד נעשה תורה וחסד. אז מי שרוצה, בעזרת השם, יבוא לשי המתוק שלנו, ויקח פה את הספר באהבה. דימונה, היה לי שיעור מתוק איתכם. מקווה שהתחזקתם כמוני. אופיר, איך היה השיעור? ברוכים תהיו קהל קדוש, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.